אנחנו מביטים למטה, לכל הכאב שעברנו, לסבל, ונשאבים אליו. ואני אומרת, כן, נביא לזה מקום, לכאב, לדרך, למסע, אבל אפשר לצד זה לקחת את זה כתנופה למעלה. אם אתם רוצים מסר שישנה לכם את החיים מקצה לקצה, תפתחו את האוזניים ותקשיבו לזה. לעולם לא להביט למטה, העולם הוא חבל דק מאוד, לנשום עמוק, להיות מי שאתה, ואז לרקוד. כמה קל זה ליפול לתוך האשמה, לתוך ההלקאה העצמית, ליפול לתוך המסע הזה שעברנו בחיים ולהיתקע ברע. ואני אומרת, בוא נשתמש במסע הזה, בכאב, ברע, ולהפוך אותו לטוב, שאיתו נעלה למעלה. הרוח מחזקת את זה. אפשר לבחור לעלות למעלה, לקחת את האנרגיה הזאת של הכאב, של הסבל, ולדחוף למעלה ולעשות תנועה של ניצחון, ולהראות לכל העולם ולעצמכם שאתם יכולים. תעבירו את זה למי שצריך לשמוע את זה.